sun'll come out tomorrow, so you gotta hang on to. תסתכלו, אפילו שהידיים שלו כואבים לו, הוא רוצה לנגן עם דבר כפה. אז מה שעוצר את ה... שזה כואב, שאנחנו שורים ביחד. באמת, אם אנחנו שורים ביחד, אתם יודעים את ההרגשה שכולם עושים אותו דבר, ששורים אותו שיר, זה מרגיש טוב, עושים את זה בבית כנסת, עושים את זה בשביל שבע חבורי. אז אנחנו יודעים, שבע עשר בתמוז, תשעה באב, כל הזור הזה, שנחרב בית מקדש בית השני בגלל היה שנאת חינם. כן? נכון או לא נכון, חבר'ה? נכון. אז בואו נשאיר את השיר הזה ביחד. ואהבת לך.